בחקירות. יבוא! רוני לבקוביץ', איפה היית אתמול? אמא, לא זוכרת, אולי אצל... לא נראה לי. די, עזוב אותי, זה לא אני לא עשיתי את זה, אני לא יודעת על מה אתה מדבר, עזוב אותי, די. נכנעתי, משוחררת. בואו כלבלבים. מידת הרחמים פה גדולה, כמו שאמר דני הירש ברכבתו. הבא! מה את מחביאה בשיער? לא עשיתי כלום. באיזה שמפו את משתמשת? למה אתה שואל? זה קשור לחקירה? אני שואל כאן את השאלות. למה? כי אתה בן? נמאס לי מכל השוביניסטים האלה. נו, בבקשה, אני חייב. עדן שודר לגברים עם שיער חלק לא עושה כלום. טוב, אני רואה שהמצב קשה. אבל בתנאי שתמיר את דתך ותעבור למניין השוויוני נחת רוח. הכל בשביל שערות חלקות ברגליים. לכי. שטו. עריכה. הוא לא. היית אתמול בסניף? לא. שלשום? לא. יום לפני זה? לא, אחי. איפה היית כל הזמן? רגבים, אחי. יום ששרו לאדמה, נהיו קרובים לו שמה. לא משנה. מה אתה יודע על המקרה המדובר בסניף? סליחה? משוחרר. הבא! לפחות יש את זה מצלם את זה. שבי מאיה. שבי. אני יודע שאת עשית את זה. אל תחשבי להתחמק. מאיה? דקה, שנייה, כבר אני איתך. זהו, נקנה. מה נקנה? מה? קניתי מגן חדש לטלפון, כי הקודם שלו פשוט ממש לא. אז שאלתי מה לבנות מה לעשות, אמרו לי לקנות את המגן הזה. בקיצר, עכשיו בדיוק סיימתי לקנות את הקלטר הסלמונל. יואו, זה חי בסרט. תרצייה! לא משנה. הבא! אני יודע שאתה עשית את זה, אל תנסה לעבוד עליי. רגע, אחי, תשמע בדיחה. עוד פעם בדיחה לא מצחיקה? לא, תמיד אחי, תמיד. יאללה, שוט. 2 דגים שטוף פיוזי. נו, משוחרר. אבל לא תסיים לי את הבדיחה. למה אתה רמת לי? יוסי מונזו נכנס! אני יודע שאתה עשית את זה, שום דבר לא יעבוד עליי עכשיו. תגיד, גם לך יש חשבונים? וואי אחי, הם מורקים אותי. אחי, טיפה משחת שיניים סוגר לך את כל העץ. טוב, נראה לי אתה משוחרר. אתה לא מספיק חכם כדי להיות מי שחיפשתי. פולטס, אתה פשוט גמל ומכוער. חצי קדיש. מזכיר לי מישהו. שואו. אחי, זה מזכיר לי סיפור. קיצר, אתמול הלכתי לסופר, אני מגיע למוכרת, שואל אותה אם יש תפוזינה, היא אומרת לי שיש. לא נמאס לך בסיפור חסר פואנטה? עוף מכאן! הבא! שמע, זה גדול. רחמים, האם ידעת על המקרים שקרו בסניף? לא ידעתי. רחמים לא ידע. הוא לא ידע. טוב, אתה משוחרר. בוא מירי, בוא, כרמל, בוא. תקשיב מירי. תראה מה הבאתי לפה, הכל יהיה שלך. אם תגיד לי מי יעשה את כל הנקמות האלו. טוב, להמשך הכיוון. איפה היית אתמול? איפה היית שלשום? תגיד מירי, אתה מקשיב לי בכלל? מירי! בוא, תירגע, תחנק את זה, אני כבר למד"א. אני מד"א. כן, כולם יודעים
עם מאירי. יש לך מים? וואו, תירגע, ככה מהיר, נשאר עמוק. לא, עזוב. אני הולך להתבודד בחדר. טוב, נמשיך. הבא. לאן אני צריך להגיע, נשמה? שלום לך. כרמל, נשמה. שלום לך נינוי, הזמנתי רק את ספר לחקירות. חמוד, לקחת את כדור הבלבול היום? לא, למה? כי נפלת על כל השכל מאמין. אמא? כן, אני מסכים. לא, אני עוד מעט באה. כן, עוד תלווה אותי. למה מישהו פה התגלגל? טוב, לא משנה. איפה הייתם אתמול? מה יש לכם? מה יש לנו? מה יש לך? טוב, אני מבין שאין לי לדבר. אתם משוחררות. הבא. נציג שאתה שיר לי, זה בבקשה נקטזות רואים אותו. או סופר. סופר. איפה הייתם? שם איפשהו. לא יודע. נפגשת עם מישהו? אני לא זוכר. תגיד, יש משהו שאתה כן זוכר? ברור, את כל שירים ששרים מימון. וואי, מה נשמע? מאיפה היא? מזיב נראה לי. נו, את זה ידעתי. זה בקולציה חדשה, נכון? טוב, אני מזהה פה הסחדה. ומה היא נקרא נקמה? לא יודע. טוב, אתה משוחרר. כרמל. מאוד חשוב